אני מתכבדת להזמין את החוקרות שארגנו את הערב ושעורכות את הקובץ. דוקטור כרמית פדן, כבר הכרתם אותה, עמיתת מחקר במכון שלנו, במכון מחקרי ביטחון לאומי, ומרצה במדור לזרועות הביטחון באוניברסיטת בר אילן. היא הייתה חוקרת בתוכנית ניובאואר כמובן, כמו כולנו. תחומי המחקר של כרמית הם בין היתר חוסן חברתי ולאומי, מנהיגות צבאית ויחסי צבא וחברה. וורה מיכלין שפיר, היא חוקרת רוסיה במכון ולשעבר חוקרת בתוכנית ניובאואר. בימים אלה ממש מסיימת את עבודת הדוקטורט שלה, נאחל לה המון בהצלחה ומזל טוב. את הדוקטורט שלה היא עשתה במחלקה להיסטוריה באוניברסיטת תל אביב, בנושא זהות לאומית רוסית לאחר נפילת ברית המועצות. אז בבקשה. אז אנחנו הולכות לדבר, בעצם גם אני וגם כרמית, על ביטחון לאומי בעולם גלובלי. בשביל לדבר על ביטחון לאומי בעולם גלובלי, אני אחזיר אתכם רגע לשנת 1989, סוף המלחמה הקרה, אבל לא רק סוף המלחמה הקרה, גם סוף הפחד בעצם מאימות בין מעצמתי גרעיני שיביא להשמדת האנושות. זה מה שנקרא באותה תקופה, מה שנקרא באותה תקופה, סוף ההיסטוריה. החל עידן השגשוג והשלום. אבל היום, 29 שנים אחרי, אנחנו שואלות האם באמת אנחנו נמצאים בעולם יותר בטוח. והאם אפשר להגיד את זה גם נוכח האירועים שאנחנו חווים בשנים האחרונות, ואנחנו מדברות ספציפית על פיגועי הטרור של הג'יהאד העולמי, אנחנו מדברות על גלי ההגירה הגדולים שמגיעים לאירופה, בתוכם גם פעילי טרור. אנחנו מדברים על אירועים כמו פרישת בריטניה מהאיחוד האירופי, מההבטחה הזאת של סוף ההיסטוריה, של עידן השגשוג. אנחנו מדברות על מנהיגים אוטוריטריים, או מנהיגים למעשה דמוקרטיים, עם רעיונות אוטוריטריים שאומנם עולים לשלטון בדרכים דמוקרטיות, אבל בכוונה מחלישים את הדמוקרטיה, וכמובן זה שיש פלגים מאוד גדולים באוכלוסיות המדינות הדמוקרטיות, שהרעיונות אוטוריטריים קורצים להם מאוד. אז האם אפשר לומר שהמושג ביטחון לאומי, ואנחנו מגדירות אותו כיכולתה של אומה להגן על ערכי הפנימיים מפני איומים חיצוניים, ממשיך להעניק לנו את אותה תחושת ביטחון גם בעידן הנוכחי? וכדי לא להשאיר אף אחד במתח, אני אגיד לכם את הפאנצ'ליין של המאמר שלנו. אז אנחנו אומרות שמה שקרה בעולם הגלובלי, קרו בעצם שני דברים שגורמים לנו להיות חוששים יותר, הם גורמים לנו להרגיש בטוחים פחות, והם גם מעררים את המושג הזה ביטחון לאומי. שני הדברים האלה, הראשון בהם, זאת הגלובליזציה. למעשה, הגלובליזציה, מה שהיא עושה בהקשר של ביטחון לאומי, היא מחלישה את מדינת הלאום, את המוסד שהיה אמון לספק לנו ביטחון. והדבר השני שקורה זה גם אופי האיומים שאיתם המדינה, מדינת הלאום, נאלצת להתמודד. כי מה שקורה זה שאנחנו רואים מעבר מאיומים מוחשיים, סכנות, לסיכונים. שאלה בעצם איומים שאנחנו מחשבים אותם בעזרת הסתברות, בכלים מתמטיים. ושני השינויים האלה הם יוצרים תחושה שבעצם מדינת הלאום לא עומדת במטרה המרכזית שלה, והיא לספק ביטחון לאזרחים. אז אני אתחיל עם השינוי הראשון, עם הגלובליזציה. אנחנו נשענות במאמר שלנו על סוציולוגים, כמו זיגמונד באומן, אורליך בק, אנטוני גידנס, שהם בעצם ניסו להבין את העידן הנוכחי. והם אומרים שבעצם מאז שנות ה-80, שזה בערך מתי שנגמרה המלחמה הקרה, אנחנו עוברים משני סוגים של מודרניות. מהמודרניות הקלאסית, שבמרכזה עמדה מדינת הלאום, למודרניות קצת אחרת, הם קוראים לזה מודרניות שנייה. ומה שמאפיין את המודרניות השנייה, זה באמת אותה גלובליזציה, טשטוש של גבולות לאומיים, כלכלה ניאו-ליברלית, כאשר הכלכלה מכתיבה את הצרכים של החברה, ולא החברה מכתיבה את איך תתנהל הכלכלה, ופיתוח טכנולוגי מואץ. עכשיו, בעידן הזה, מה שקורה בשלושת התהליכים האלה, זה שמדינת הלאום נחלשת, ובמקומה לזירה נכנסות חברות פרטיות, תאגידים, ארגונים בינלאומיים,
בנוסף לזה, הכלכלה הניאו-ליברלית מכתיבה צורך מתמיד בשינוי. אנחנו כל הזמן צריכים להשתנות, אנחנו כל הזמן צריכים להישאר גמישים, כל הזמן צריכים להיות רלוונטיים, גם מבחינת הרעיונות, גם מבחינת האופנות, וגם מבחינת המוסדות. עכשיו, איך מתפקדת מדינת הלאום בתוך מין מערבולת כזאת, בתוך מין תהליך כזה? אז מצד אחד התהליכים האלה גורמים לנו בתור אינדיבידואלים להרגיש הרבה יותר חופשיים. אבל מצד שני, הם גם מערערים את תחושת הביטחון שלנו, הם גורמים לנו להרגיש הרבה יותר פגיעים, כי אין מי שיערוב לנו. וכמובן גם את תחושת האי-וודאות והאובדן הזה שמתוארת בספרות הסוציולוגית, היא גם, מה שמגביר אותה זה גם מהפכת המידע והאינטרנט. כי למרות שאנחנו מקבלים המון מידע, המידע מאוד זמין, אבל לעתים קרובות מה שהמידע עושה זה שהוא מבלבל אותנו. וגם בהזמנה לערב הזה שמנו ציטוט של יובל נוח הררי, של היסטוריון שבעצם אומר, המידע הזה שאתם מקבלים הוא סוג של צנזורה, כי אי אפשר להבין אותו ולכן הוא לא רלוונטי לחיים שלנו. ולכן מה שקורה בתנאי הגלובליזציה הניאו-ליברלית, זה שהמדינה שאמורה להיות ערבה לביטחון שלנו, נראית לנו פחות ופחות רלוונטית. תודה ורה, אני אמשיך. בעצם את השינוי השני שמתרחש, וורה הזכירה את הראשון, זה שינוי שני שמתרחש במעבר בין המודרניות הקלאסית שעליה הזכירה ורה ובין המודרניות השנייה, ואת השינוי הזה אנחנו רואים בדברים שמציג לנו הסוציולוג אולריך בק. אולריך בק מדבר על ההבחנה שמתקיימת במעבר הזה בין הסכנות לבין סיכונים. הטענה של בק היא שהסכנות היו בעבר, שהיו בעבר במודרניות הקלאסית, היו גשמיות, מוחשיות יותר. ואילו במודרניות השנייה אנחנו חווים סיכונים, הסיכונים הם הרבה פחות מוחשיים, הם מעשי ידי בני אדם, ובהקשר הזה אנחנו מדברים על שינויים כמו התחממות כדור הארץ, כמו הטרור הגלובלי ושינויים שכאלה, שהם עכשיו מה שחשוב להגיד בהקשר של השינויים הללו, שהשינויים הללו הם מחושבים לפי חישוב הסתברותי, זאת אומרת אנחנו בודקים באיזו מידה או באיזה, מה הסיכוי להתממשותם של הסיכונים הללו. אמנם הסיכוי להתממשות הסיכונים הללו הוא נמוך באופן יחסי, אבל ההשלכות שלהם מאוד מאוד הרסניות. עכשיו, את המטאפורה שככה כתובה כאן על הלוח, על דובים ביער, מוסיף לנו הסוציולוג זיגמונד באומן. לפי באומן, ההתגוננות מפני סכנות הייתה בעבר משולה בעיניו לסיפור של הדוב. אם אנחנו יודעים שיש דוב ביער, על מנת להימנע מהדוב, אנחנו פשוט לא ניכנס ליער, וכך בעצם נימנע מהסכנה. עכשיו, אם בכל זאת נידרש להתמודד עם הדוב, מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו פשוט נהרוג את הדוב, ועל ידי כך נשמיד את הסכנה. במודרניות השנייה אנחנו כבר לא יכולים לעשות את זה, גם כי לא מדובר בסכנות, אלא מדובר בסיכונים, ובעצם אנחנו כל הזמן עסוקים בחישובים הסתברותיים. לדוגמה, בהקשר של התחממות כדור הארץ, אנחנו נעשה חישוב מה ההסתברות לכך שהתחממות כדור הארץ תוביל בסופו של דבר לאסון. עכשיו, איך כל הסיפור הזה קשור לביטחון לאומי? עכשיו, בעבר, במודרניות הקלאסית, מדינת הלאום הגנה על האזרחים שלה על ידי זה שהיא נשענה על כוח צבאי, אוקיי? שהתבסס בסופו של דבר על מידע ועל מדע, סליחה, ועל טכנולוגיה. וזה הספיק. היום במודרניות השנייה, על אף שיש התקדמות מאוד מאוד גדולה בסיפור הזה של מדע וטכנולוגיה, זה לא מספיק. תחושת הביטחון של האזרחים כל הזמן מתערערת, והיכולת של המדינה בעצם לספק איזשהו ביטחון, ובכך גם ביטחון מוחלט, גם היא מתערערת ונחלשת, והעיסוק המרכזי שוב הוא העיסוק בעניין ההסתברותי. מה ההסתברות של אזרח? לא משנה איפה הוא נמצא, איפה מקומו בעולם, להיקלע לזירת פיגוע, או אפילו בהקשר הישראלי, מה ההסתברות של אזרח להיפגע כתוצאה מטיל, מרגמה או רקטה. עכשיו, מה שחשוב לענייננו הוא שאומנם ההסתברות להתרחשותם של אירועים כאלה היא נמוכה מאוד, אבל אפילו האחוז הקטן ביותר מייצר חרדה מתמדת בקרב האזרחים.
בהקשרים הישראלים שלנו יותר, בהקשר גם בעיקר לאירועי טרור, אנחנו רואים שבדרך כלל מדינת ישראל נדרשת להתמודד מעבר לאיום האיראני הגדול מבחינת הטרור עם אירועים כמו איומים מסכיני מטבח, איומים מבלוני ועפיפוני תבערה, איומים מטילים ורקטות וכולי. זאת אומרת, אנחנו על פי רוב מדובר בסיכונים הללו על סיכונים מאוד מאוד איזוטריים. אבל גם כשמדובר על סיכונים איזוטריים, העניין הוא שהם מערערים את תחושת הביטחון של האזרחים בצורה מאוד מאוד קשה. השורה התחתונה היא, ואני אחזור שוב על מה שוורה אמרה, ששני השינויים שהתרחשו מאז סוף המלחמה הקרה, וקשורים האחד בהחלשות מדינת הלאום מול כוחות הגלובליזציה, ובאי ההצלחה של מדינת הלאום לספק תחושה של ביטחון לאזרחים, ובעצם להתמודד עם הסיכונים שהעת הזאת, שהמודרניות השנייה מציבה עבור מדינות לאום, מייצרת כל הזמן תחושה של היעדר ביטחון בקרב האזרחים, ולכן מובילה אותנו למצב שבו אנחנו שוב חוזרים ובוחנים מחדש את המונח הגדול הזה שקוראים לו ביטחון לאומי. ואם אנחנו מגדירים ביטחון לאומי כיכולת של המדינה להגן על ערכיה מפני איומים חיצוניים, אנחנו רואים שהיכולת הזאת מתערערת, ולכן תחושת הביטחון של האזרחים נחלשת אף היא, והופכת את ההבטחה לביטחון לאומי להבטחה לא ממומשת. תודה רבה. חברים, הבטחנו לכם ערב קצר וקולע, אז בעצם זאת הייתה ההרצאה האחרונה שלנו. אני מודה מאוד לקהל שהגיע, אני מודה לקהל שמגיע לפה פעם ראשונה ולקהל הקבוע, כמובן למברכים שלא נמצאים איתנו, לאודי דקל ולחברת הכנסת שפיר, גם למאיר אלרן שהוא מרכז את התוכנית שלנו שלא נמצא בארץ, ולמי שסייע לארגן את האירוע הזה, לאלה, לרותי, לקובי ולעומר. ואני מזמינה את כולם לעקוב אחרי הפרסום של המזכר שלנו שיצא בקרוב. אם יש פה בקהל דוקטורנטים שמתעניינים, סטודנטים, דוקטורנטים, למעשה דוקטורנטים שמתעניינים בתוכנית שלנו, אתם מוזמנים לגשת לכל אחד מאיתנו, וגם לעקוב אחרי הפרסומים של של המכרז, של הפרסום, של הכל קורה, של תוכנית ניובאו. תודה רבה לכם, ערב טוב.